לכם דוגמה. תן דוגמה למשהו שקרה לך בגיל שלוש. נשך אותי כלב. נשך אותי כלב. עכשיו, בוא נגיד שאתה בא למישהו, מסתכל עליך, אומר לך, אתה יודע, אני רואה בגיל שלוש, נשך אותי כלב. אוקיי. נגיד. אוקיי. עכשיו, איך קראו לו? משה. משה הזה אמר לך שכלב נשך אותך בגיל שלוש. השאלה שלו, איך הוא ידע? זה השאלה. אבל לא זה. תראי, את יש לך מחשבה מאוד מהירה. אני לא יודע, אני חושב לאט. אוקיי, אנחנו עוברים שלום שלום. קודם כל אני רושם לזכור מה אמר לו. עכשיו בוא נראה. עכשיו מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, אם משה אמר שכלב נשך אותך בגיל שלוש, אז קודם כל בוא נבדוק האם באמת הכלב נשך אותך בגיל שלוש או לא. אוקיי. כי יכול להיות שתי אפשרויות. אוקיי. אפשרות אחת שבאמת הכלב נשך אותך בגיל שלוש, ואז אנחנו אומרים שמשה ידע שהוא נשך אותך בגיל שלוש. אפשרות שנייה שהכלב לא נשך אותך בגיל שלוש, אבל משה גרם לך להיזכר, אתה לא יודע איך גורם למישהו להיזכר במשהו. זה חבל הזמן. מזכירים לו, תיזכר טוב טוב, מזכירים לו שהכלב נשך אותו בגיל שלוש. כאילו... יש שתי תסמים שעושים את זה. מכניסים לו למוח איזה NLP כזה. הכלב לא נשך אותך בגיל שלוש, נשך אותך משהו אחר, או שזה בכלל היה בגיל ארבע, והוא גרם לך להיזכר במרכאות שהוא נשך אותך בגיל שלוש. זאת אומרת, קודם כל צריך להיות בדוק. האם זה בדיוק קרה? או שהוא קרה משהו דומה למה שהוא אמר, או שבכלל זה לא קרה, או רק גרם לחשוב שזה קרה. כי הרבה פעמים שאתה הולך לבן אדם כזה, הוא, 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 אז הוא גורם לך לחשוב שהכוס זה, אז הוא בכלל מזיז אותה מתחת עם מגנט. נכון. יש כבר מישהו מתחת עם מגנט. אני אצל אחד כזה. הנה, אפילו אתה צריך. יש את האופציה שהוא משחק איתך בגנט ומושך לך אינפורמציה. ואז הוא שואל ממשלה. לא, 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 תעצור, זה נושא אחר. הוא מחבר לך את העברים. זה נושא אחר. אבל אני מדבר על זה. זה נושא אחר. אני מדבר על בן אדם, זה מי שיודע שנשך אותי כלב. זה נושא אחר. כלב. זה נושא אחר. הנה, אתה לא מקשיב עוד פעם. מישהו אמר לך, כלב נשך אותך בגיל שלוש. אחד, קודם כל צריך לבדוק האם זה נכון או לא נכון. אופציה אחת שאכן... הכלב נשך אותך בגיל שלוש, אופציה שנייה שהכלב לא נשך אותך בגיל שלוש, אלא הוא נשך אותך בגיל ארבע, והוא רק גרם לך לחשוב שזה בגיל שלוש, או שבכלל זה לא נשך אותך כלב, נשך אותך ג'וק, וגם על זה כלב וכו' וכו'. והוא גורם לך לחשוב שכלב נשך אותך בגיל שלוש, ואיך הוא ידע? עכשיו, דבר נוסף, לפעמים הם גם אומרים לך משהו, שאתה בראש מחבר את זה למשהו אחר, אז זאת אומרת, אם הוא ידע. עכשיו, בוא נניח שהוא ידע שכלב נשך אותך בגיל שלוש. נגיד באמת נשך. אני ניתן את זה יותר דיוק. נגיד שהוא אומר לך, בשנת 1972, ביום זה וזה, היה לך ביד מכשיר פלאפון, מספר זה וזה. ואתה פותח את הוידאו, אתה אומר, וואלה, זה המספר. הולכים לבזק, מחייגים, ביום זה וזה, בשעה זה וזה, בשנת זה וזה, חייגתי לטלפון מספר זה וזה. עכשיו הוא ידע. בוא נניח שהוא ידע, לא, כי הם שיודעים, הם יודעים דברים... בערך, שבו לגלש. אני רוצה, עכשיו, אבל בוא נניח שהוא ידע שביום שישי, בשעה זה וזה, בשעה זה וזה, דיברת עם מישהו שהיה לו בכיס פתק שהיה כתוב עליו משהו. ונגיד שבדקת, אין אפשרות לפרשנויות, ידע. עכשיו אנחנו שואלים איך הוא ידע. זה השאלה. אז כמה אפשרות אחת? הוא ניחש. זאת אופציה א', אופציה אחת שהוא ניחש. אחר כך גם לבדוק איך נדע איך הוא ידע. איך נדע איך הוא ידע. אגב, לא כל מה האופציות. אופציה אחת שהוא ניחש. אופציה שנייה. שאמרו לו. שאתה איכשהו אמרת לו. עוד שאתה אמרת לו, שמישהו מישהו אמר לו, בלי לשים לב, אמרת לו, גרמת לו להבין, אולי אמרת לו משהו שאימנו הוא הסיק את זה. ואופציה נוספת. כן, ואופציה נוספת, שבאמת הוא דיבר עם אלוהים. עכשיו איך נבדוק? קבל נבדוק. עכשיו בוא נניח שהוא דיבר עם אלוהים. אז מה אנחנו אומרים? תראה, אם הוא דיבר עם אלוהים, כנראה שזה בן אדם. קצת יותר. יש לו פריבילגיה. הוא עובד שם. הוא עובד במוזיאים. עכשיו תראה, עכשיו אם מישהו אומר לך מה שקרה לך בגיל שלוש, נגיד, אומר לך, אתה יודע, היה לך מספר טלפון זה וזה, ובדיוק אומר לך את הפרטים. עכשיו, לכאורה, מה זה עוזר לנו? הוא כבר אומר לי את מה שאני יודע. עכשיו אתה אומר, אולי אם הוא יכול לדעת דברים כאלה, אולי אני גם יכול לסמוך עליו על דברים נוספים. דוגמה. נגיד, הוא אומר לך, בגיל שלוש,
לא בזה, נגיד, אומר לך, בשנת זה וזה, היה לך מספר טלפון זה וזה, ומתברר שהוא צדק, נניח. עכשיו, למה זה מעניין אותנו? כי אתה אומר, אם הוא ידע כזה דבר, אז אם נאמר שזה ניחוש, זה לא עוזר. אם נאמר שהוא שלף את האינפורמציה מני, זה גם לא עוזר. אבל אם נאמר שהוא מתקשר ישירות עם אלוהים, אז אולי הוא גם עכשיו יכול לתת לי מידע על דברים שאני לא יודע. אולי אני יכול לשאול אותו, תגיד לי, ומה המספר הטלפון של השכן? הוא יגיד לי, כי אם הוא יודע מה היה המספר הטלפון שלי בשנת זה וזה, נכון? עכשיו, אז איך בודקים? אז איך נדע אם הוא חובר ישירות למקורות הנכונים, או שהוא מחרטט? איך נדע? פשוט תשאל אותו. תגיד לי, מה המספר הטלפון של השכן? לא, עכשיו הוא יושב מולך, הוא מספר לך בעבר, קרה לך ככה וככה. מה אתה צריך לעשות בסך הכל? להוציא מהכיס שטר כסף, להגיד לו, תגיד לי איזה מספרים כתוב פה. זה הכל. עכשיו, לא יכול להיות שהוא מדבר עם אלוהים מה היה לפני 30 שנה בתאריך זה וזה בחדר אהוב אהוב, והוא לא יודע מה קורה פה מולו בכיסס. זה טוב מה שאתה אומר לנקודתי. עכשיו, אם הוא אומר נכון, רגע, רגע. הוא אומר 4-5 דברים במהלך החיים שקרו לך. זה לא מספיק. זה לא מספיק. תקשיב, יש כמה אפשרות, או שהוא מנחש אותם, תקשיב, או... אתה לא מקשיב, אתה לא מקשיב. או שהוא מנחש, יש כמה אפשרות, או שהוא מנחש אותם, או שאמרת לו אותם בצורה עקיפה, או שהוא השיג עליך את המידע מאיפשהו שזה אותו דבר, או שהוא מתקשר עם אלוהים, נכון? מה האפשרות? או שהוא מנחש, או שהמידע העבירו לו אותו, או שהוא מתקשר עם אלוהים. שהוא מתקשר עם אלוהים. עכשיו, איך נבדוק אם הוא מנחש, או שהעבירו את המידע שהוא מתקשר עם אלוהים? בוא נבדוק אם הוא מתקשר עם אלוהים. אם הוא מתקשר עם אלוהים, אז הוא צריך לדעת הכל. אז מה אתה עושה? הוא יכול לדעת רק דבר אחד. אבל אם אלוהים מספק לו את המידע, אם הוא מחובר לשירות לזה, הוא עושה חיבור זמני. אבל אם היה לו חיבור זמני. אתה אומר, אבל אתה אומר, אולי לפעמים הוא מחובר לאלוהים ולפעמים לא. אז במילה, אי אפשר לסמוך עליו. אז איך לסמוך עליו? אז אי אפשר עכשיו לסמוך עליו. למה שאני לסמוך עליו? אז מה זה ניתן לו? אז אמרתי לך, אני מסביר את זה. אפשרות אחת הוא מנחש, אפשרות שיש לו כמעט לך את המידע, אפשרות שלישית שיש לו דרך להשיג אינפורמציה. אני שואל אותו בכלל. ונניח ש... אבל זה מה שאני אמרתי לפני שנייה, ואז אתה אמרת, אבל הוא שואל שאלה אחרת. ונניח שהוא ניחש, זה בסדר. לא נניח שהוא יודע, מה זה אומר ארוחה? מה זה אומר ארוחה? אומרים זה מסקרן אותי, מאיפה אחד יכול לדעת סוג מסוים של אינפורמציה שאני גם לא יכול לדעת. למה אני יכול לדעת? אדם אמרתי, אם מסקרן, מה אני אמור לעשות בשביל להם? אני יודע, את הדוד שאומרים, כאילו מה קרה להם? אבל אתה יודע מה קרה, אז מה אתה יכול למשוך לך שאומר לך מה קרה זה? היה רב אחד. אבל אתה אומר, מאיפה הוא? היה רב אחד. היה רב אחד, תקשיב. היה רב אחד, שהיה לו מריבה עם הרנטגן. אתה מכיר רנטגן? היה רנטגן. עכשיו, הרנטגן והרב ברוך. עכשיו שניהם נוכלים. עכשיו איך אני יודע ששניהם נוכלים? אגיד לך איך אני יודע ששניהם נוכלים. איך אני יודע ששניהם נוכלים? איך אני יודע? אגיד לך איך אני יודע. איך אני יודע שהרב ברוך נוכל? כי הרנטגן אמר שהוא נוכל. ואיך אני יודע שהרנטגן נוכל? כי הרב ברוך אמר שהוא נוכל. אני מאמין לשניהם. הוא אמר שהוא נוכל, הוא אמר שהוא נוכל, אני אמר שניכם צודקים, שניכם נוכלים. עכשיו אני אוכיח לך שהם נוכלים. עכשיו, איך אפשר להוכיח שרנטגן נוכל? הרי הוא ראה עתידות, נסתרות, צפונות, נכון? טוב, היה לו נערת פיתוי, נכון? היה לו נערת פיתוי. היה לו נערת פיתוי, זה הגיע לבית משפט, עצרו את הראש העיר, סיפורים. סדרו לו את ההרכבה, נו. היה לו נערת פיתוי, עכשיו אני מסביר לך, אם הוא ראה עתידות, למה הוא גילה שזה היה נערת פיתוי רק אחרי שהיא באה? מה, לא יכול לדעת מראש, תקשיב, זה וזה הולך לשאול אחר? יכול להיות שהוא לא רואים על עצמם, יכול להיות שהיכולת הזו היא מוגבלת. אז תגיד לי, מה, אתה משוגע? מה זה לא רואה על עצמך? אז מה זה עזר לך? אתה רואה מה קורה את זה לשכנים, אתה לא יודע מה קורה את זה? לא, אבל לא מושלם בחיים. יכול להיות שהוא רואה את הדבר. אני שאלתי את השאלה. זה לא משנה, אז אתה יכול להגיד את זה עכשיו. היה רב אחר. אני שאלתי על הרב שרצחו אותו. איך הוא גם? עכשיו הוא מת בביזוי הכי גדול שאפשר למות. נרצח, אבל לא סתם נרצח.
איך שלא קוראים, מי שזה לא יהיה אחד מהם. הרבובה. עכשיו, לא משנה מישהו אחר, נו, אח שלו, דוד שלו, אמא שלו, סבתא שלו, לא משנה. עכשיו, הוא מת במוות הכי משפיל. למה? הוא גם נרצח, גם על ידי התלמיד שלו, כי זה התלמיד שלו, שהוא מכיר אותו אישית, שעת תלמיד צמוד, ובבית כנסת, שלא יגידו, כי אם נגידו, נגיד היו רוצחים אותו ברחוב, היו אומרים, אתה יודע למה הוא נרצח ברחוב? כי הוא לא למד תורה. לא, לא, אתה תהיה בבית כנסת, עם התורה, עם התפילין, עם הברכה, עם הנבואה, זה, והתלמיד שלך ירצח אותך, והוא יבוא לך עם הסכין, לא תגידו מאחורה, מקדימה, יבוא לך עם הסכין ביד מאחורי הסוודר, ולא תראה. תבין, ואתה אומר, אני, עכשיו, איפה פה הקטע? כי הוא בא לבקש ממנו ברכה, הוא בא לברך אותו, אמר לו, אני עכשיו מברך אותה, כאילו, הוא בא מהקטע של אני שולט בגורלות. נכון. מה אתה שולט בגורלות? אמר לו, איזה גורלות אתה שולט? תקע לו את הסכין, אמר לו, אתה לא שולט בגורל של עצמך, אתה שולט בגורל שלי? עכשיו, מה הוא שולט בגורלות? למרות שמצד מסוים אתה יכול להגיד שהוא בחר לו שזה. לא, הוא סגר כזה. אז הוא בחר אחרת תלונה, אז מה התלונה? הוא סגר מרגע, קרמתי איתו. למה מההתחלה הוא רצח אותו? כי הוא התלונן על זה שהנבואות שלו לא התגשמו. הוא השקיע כסף, והוא ראה שאין כיסוי. אז הוא אמר לו, עכשיו בוא נבדוק אם יש כיסוי, אין כיסוי. בוא נוכיח לך שגם אתה לא יכול לחסות את עצמך, ולא תבטח אותי אם אתה לא יכול לבטח את עצמך. זה הסיפור. עכשיו מה אני אומר, אם בן אדם טוען שיש לו הוכחות, עכשיו אני דרך אגב ברמה הלוגית, אני לא שולל את האופציה לכך שמישהו ידע מסתרות עתידות, זה לא שולל. כן, יש אפשרות. יכול להיות שיש, כמו שהציפור יכולה לעוף, יכול להיות שיש מישהו שיודע להגיד לך מה קורה בחדר השני, יכול להיות. אבל אני אומר שאפשר לבדוק את זה. כי אם מישהו אומר לי שהוא יודע מה קרה אתמול, אז חייב להיות שהוא יודע מה קורה היום. לא יכול להיות שהוא לא יודע מה קורה היום. מה יותר קשה לדעת? מה קרה אתמול או מה קורה היום? אם יש לי דום, אני קורא את מה שהיה אתמול. לא, אבל הוא אומר שהוא יודע בצורה מיסטית מה קרה אתמול. מיסטית? כן, לא, מיסטית. אם מישהו אומר, אני יכול לדעת מה עשיתי בגיל 3, אז תאמר, אל תגיד לי מה עשיתי בגיל 3, תגיד לי מה עשיתי אתמול. תגיד לי מה השכן שלי עושה היום. תגיד לי מה השכן שלי עושה היום בערב, באיזה ערוץ הוא רואה עכשיו בטלוויזיה. מה אתה מבלבל לי את המוח, ואיך אתה קשר, אתה לא מבין את הערוץ הזה? זהו. תגיד לי מה, תגיד לי איזה קובץ יש לי על המחשב עכשיו בארדיסק, תגיד לי שם איזה קובץ, איזה סיומת, תגיד לי מה הפסוורד שלי בבנק, מה אתה עושה? זהו. עכשיו הוא אומר, לא, אני יכול להגיד לך מה בעבר, מה יש בעובד, אתה יכול להגיד לי? עכשיו יש כאלה שאומרים, עכשיו יש כאלה שיכולים לגלות עתידות, הם יכולים להגיד לך מה יהיה בעתיד, אבל איך אפשר להוכיח שהם משקרים? לא, קודם כל יש דרך מהירה לבדוק. אתה לוקח אקדח, מכוון על הראש, אומר לו, תגיד לי מתי תמות. אם הוא אומר לך... מישהו, עכשיו אם הוא אומר לך... מחר? אם הוא אומר לך מחר, אתה אומר בו עכשיו. זה הפתגם זה הזה. אם הוא אומר לך... עם הגולם. עם הגולם ששם ביד. היה סיפור אחר, היה אחד שהמלך אמר לו, אני רוצה שתגיד לי מתי אתה מת. אז הוא אמר לו 3 שעות לפניך. אז זהו, אז הוא המלך פחד, כי המלך לא ידע, אמר, אולי הוא צודק. עכשיו אני לא יערוג אותו, כי 3 שעות אחריו ואני אמור. תבין, אז הוא הטרח את המלך. זהו, זה הסיפור. זה משהו שגם קרה, זה הטרור שהוא עושה גם. עכשיו בוא תסתכלו, בוא תלמדו משהו. בעיקרון, כדי לדעת אינפורמציה, יש דרך לדעת אותה בצורה סיבתית. יש דרך סיבתית שאתה יודע את האינפורמציה. זאת אומרת, באמצעות הקשות מסוימות, הקשים לוגיים, הוא מסיק את האינפורמציה. ולכן, הדרך לבדוק מישהו אם הוא יודע אינפורמציה, זה על ידי שאתה נותן לו לגלות מידע אקראי, לא מידע סיבתי. מה זאת אומרת? אתה צריך לקחת, לתת למחשב, ללכת למחשב, להגיד למחשב, תייצר מספר, לתת פקודה, להגיד לו, תייצר לי מספר אקראי של 100 ספרות, ולהגיד לו, תגיד לי מה 100 ספרות, ומי שאתה יודע מה כתוב שם, להגיד לו, תגיד לי מה 100 ספרות ששם על המסך שזה אקראי. שזה לא תהליך סיבתי, כי אם זה תהליך סיבתי, אז הוא יכול לדעת, הנה זה התוצאה. לא, לא, תהליך אקראי, תגיד לי מה יצא באקראי. בדיוק, עכשיו, אם הוא יודע מה קרה, מה קורה באופן אקראי כרגע, והוא יודע מה קרה באופן אקראי, תהליכים אקראיים שקרו בעבר, לא תהליכים סיבתיים, תהליכים אקראיים שקרו בעבר, ותהליכים אקראיים שקורים בעתיד, אז יש לו באמת יכולת לדעת דברים שאתה לא יכול לדעת. זה הסיפור. הבנו את הנושא? כן, הבנו. אני רוצה להגיד עוד משהו. מה אתה רוצה להגיד?